הילדים שלנו, ולא ניתן שיעשו אותה יותר. אתה אשם. נתניהו סייען טרור, מימן את החמאס במשך שנים. נרשלת בלהבין ביטחון לדרום, נרשלת בלהבין ביטחון לצפון, נרשלת בלסדר את החיים של העקורים בתוך מדינת ישראל, ומעל הכל נכשלת בהשבת החטופים. זה או סמוטריץ' או מתן בבית, זה או בן גביר או עופר בבית, זה פשוט מאוד או ממשלה ימנית קיצונית או החטופים בבית. אצלנו יומיים של אשפוז בבית החולים הדסה. רוצה להגיד תודה ענקית, דברי אולם, רופאים, ביקשו שהנוח, יש הרבה הרבה עבודה. קדימה, פרשי, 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 באותה